מוקדש לעומר רומנו. הקסם שלך כובש את עיניה בתלת מימד ומאתגר אותה לצוף בחטפה על שערותיך. הקסם שלך בוער בליבת אמונתה לעד. היא יודעת שתפליא בה את כל שירת גווניך. הקסם שלך דוגר על עיניה בשלום ומאפיל על טוב הרשת שירקין דימוי חלום. הקסם שלך צועל על ידה בשירים, והיא מחייכת עם הפלא השמור לנביאים. כשהיא מוצאת אותך בעיר מאופל ומסתורי, היא מגישה לך ורדים עם ניחוח טוב כפרי, ורוקדת עמך הוואלס המופתי למספר, שחרור נפשי לאט של הנגן המזמר. כי הקסם שלך, עומר, זורם תחת שפתיה בתלת מימד, ומכיל את פעימות ליבך המשוגרים אליה לאט.